שלום, אתם אוהבים לעשות ביד? הרבה אנשים מתביישים מהשאלה הזאת, אבל אני מכיר אחד כלב שלא מתבייש מכלום. Oh my god. מניאק קטן. אני הבנתי. הוא פשוט סוחר שמציע את הסחורה שלו. בוריס, בוריס, קח נקניקיה, 5 שקל. אתם שמעתם את בעל הכלב מאחורי הקלעים? מעניין, כמה זמן לקח לו לאלף את הכלב שלו? יצא ממנו מאלף מהמם. הם בוודאי עבדו קשה. נדפק, בלה. למען האמת, הילד הזה ניסה לשחזר ריקוד שאחותו וחברות שלו עשו. הוא בוודאי ירשים אותה. ואחרי זה באה אמא שלו ובעטה בו עם המגפיים בגלל השיניים השבורות. אתם שאלתם לעצמכם שאלה, עד כמה הייתם קרובים עם האסלה? אחרי הווידאו הזה, אתם תבינו שהאסלה זה חבר טוב של האדם. בלעד, בן אדם, אבל עוד כדי כך! היא בטח הייתה עד כדי כך שקורה שהתבלבלה בין הפרצוף לתחת. אחרי מה שקרה, היא בוודאי מרגישה הרבה יותר טוב. אחרי הקעה ממושכת ושתייה ממי קודש, היא הבינה שאכלה אוכל של הכלב שלה. אחרי זה הגיע הכלב שלה וצלה לתוך האסלה כדי להציל את האוכל האחרון שנשאר. מעניין, מה כזה מצחיק אמרו לה בטלפון? שלום יקירתי, אח שלך שבר היום את כל השיניים! שלום יקירתי, אמא שלך התקשרה ואמרה שלחבר שלך יש זין קטן. שלום יקירתי, איפה החשיש שלי, כוס אימא שלך? איתכם היה 670-50, קוראים לי ולאד, תרשמו לוידאו שלי ביוטיוב.